אני נועם ג'קסון, נשוי להודיה פלוס 2, לוחם במילואים, מגויס מתחילת המלחמה. נפצעתי בתחילת התמרון בלבנון, באזור מיסל ג'בל. נקטעה לי רגל שמאל מתחת הברך, ואני עכשיו בשיקום בתל השומר. בפציעה יש המון אתגרים בשיקום. אני באמת מרגיש שהמשפחות בבית זקוקים לתמיכה, כי בסוף הם לבד שם. במיוחד בתקופה הזאת של השיקום, וגם אחרי השיקום, כי החיים השתנו, וצריך לתת מענה לבדידות הזאת. מסר לעם ישראל, גם לעצמי, לאהוב אחד את השני, לא לשפוט על פי מראה חיצוני, לדייק כל אחד מה שמתאים לו, לחשוב על המשמעות, על המשמעות שלנו פה. מה אנחנו עושים פה? למה אנחנו פה? לשאול את השאלות הכי נוקבות, כל אחד מאיתנו, כל הציבורים, מכל המגזרים. וזה יוביל אותנו לאחדות ולמכנה המשותף שלנו, שיצמיח אותנו מהסיטואציה הזאת. משתדל לשמור על האופטימיות, אבל יש גם רגעים שלא, וזה גם בסדר. העיקר זה הביחד.